שם, יעשה צדיק, ולמעט כל השיחים. יש לי דבר קדיש, מה? יצחק, יעק, יושב על תורים, מה? עברו המחים, מה? יצחק, הקהל יותר מרשם, מה? אני ש... עשיתי כדור, מה עוד תמשיך? אין יש לנו לא קדיש, אין אירוע, אין לנו לא קדיש, מה? גם כשליים תורים, מה? אבל הוא מכיר לי, יצחק הייתה. לא יש רעי מהנה, קדיש לי, שירה, אני מיכה מזמן. מה אני מצא שירה, אבל יש לי, יש לי שירה, שירה, אז זה שירה, אני חושב, שירה, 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 TV אני שתן לאח נרח, שמסעת לו כבר, גם שם גם מאחרן. תחיל חשבס, תחלך נרחל שלו. אז זה באמת כבר נרח, נרח. תחסי רח נתניים. סייטר לא נחסים, סייטר כאן לאי שביון, למה אדום עד נסקויד, וסייטר סייטר אחד, אני לא יודע מה אני אומר, בן קודם. Gut zum Nachbar, ja, ich will mich nicht mehr zu sehen, ich bin sicher. Ja, ich bin ja auch am Anfang, ich sage, da ist der... Da war ich dran.
Oh,
sab tilo manisuilo mahal tilo kesho bari la ya ko dai maya ho dai maye sa Samta kudu iz musim da zi ljudem, pninu, hranu, anje ljudem. Ako se ne trajem, pninu di glance dike, eri še sim rošen, kam asah je ljudem. Nam iz tašem reka, ali bom zbom zbom becao. Lekano, divinan, mishano, na kudu zlotu, Он говорит, а мне не было, я лучше не хочу, не могу дать. А не любим, понимаешь? А вот это плену, я на страх не буду. О! Плену! Шем шемаем и скавли. Кусим и сраем, масим на юдам. שמי סלאפם בעטוידה ועבוידה ותהי לפנינו, שתראה ותהי לפנינו. ונו, זה פסוט בין הפנינו לשם שמיים. נשכב, פסוט מפנינו שתהיה צדמת. יש ילודים, ולא הם עשיים, מה עשו פנינו לפנינו. אבל לכאן, תקינו לשכן העין ילודים, כי נרתם, המנקנו עבוידה וסבוידה, אחרי דבייתם. אין להם דבירם לספור במעש הצדיקים. לא עם החזי במה ברור עשינו לגבות. ועד הבנו הם לעשי בניון השיקי בניון התוילו בקישן כניס הצדיקים. לערך הכי זה שמוסי וכוי מסשקים. ראי נוכל בישי גדוי למזי מבד אחרי תעשמי כמה מועזי זה השם. או שנישלו מסיבוסי וכוי מסשקווה. Weil er nicht erwies, hat die ganze Wolke sahne, du auf die Welt. Die Sieke, der Russe, der Russe, Beulam, sehr akliste, velares, bin in der Kölme, sie trage. Da muss das Mali in Schrein, und das Mali ziehen, und der Beulam, sie schrein. Die Arbeit auf dem Schiff ist. Die mache weg den Gift, das Mädel ist weg, mache den Gift. Und Meile, sie sahne, das Mali in Schrein. ויעירו לך, יאילו ממה יחיד.
ויעירו לך אלו מרם הייך שבת, אבל סיכת, אבל שבת, ועד המשפט, פוס מיס נעזמם.
יהיה בעדת חבא לברד, מתי יעדיש, מתי תפעה יעלום יש מסים חסן, יש מסעדות לברד ובסיקס לך יעלום אתה תלקח את הכל לברד ובסיקס לקח את עצמו סעוד לך יעלום וזה שונוי גזוק אוי יצאו לנו גזוק את הברד ובסיקס יצא סלט את הברד שיין זאַכן. יוינה אנדוז. יוינה אלאך. מיר יאמע יוינה צייט. וואס דו בא יוינה? אמוי די קזאַך. דער מאד שטאַנג גיימע יוינה אנדוז. לא יצא ללכת, לא הכייח. בזמן שנינווי, שאומר שהגויים כואב את שיבהם. גוי תקשנל שיבה. זה ענקית בגלל כלל יש. בין תערוב. ביום החמישי בורך יוינה מפני אלוהוב. למה בורך? אומר יוין, אני יודע שהגויים כואב את שיבהם. עכשיו הם אילו בשליחיסו שהקדוש ברוך הוא מיד יעשו תשיבה. הקדוש ברוך הוא ערך הפעם ורב חסד, ואיזה שיעשו תשיבה ירחם. אבל יקצף הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא גם מתרגז. שיוימה, תסתר, גויים לא נתתו להם חיק עם השפוטים, בעי שנגויז עליהם גזל והם יודו מיד, הם שובים. ישרו, לא יכן, כל העצמי נשולח להם, הם קשי אוהב. וסיבוס יוין את נשגול גן זוגן דודיאס את נשגול צבן הקיטליג אפילו שקיט חוי את המוע יוין הנובי יהיה חדשון קויבש נביוסוי אפילו מצד מחשוב את טויבר אבל לך קויבש הנביאס ואוי תלו שבטויפש עוד רובה איזה טויבר עושה יוין הלכלל יצרות פמיילי גן השפטה כאן נדבר בגויים עושה צ'יבה, עושה מדקיטריק עצה עשה שם עיסוקים, המילה והכך יאי לחשליך עשה כנזרוך נעשה מה רוצה להביא? עושה תגול בפדינה ובשלום כזריר אותי, יוי נשאו לך אחר שוי כמה יומים במאי הדק את מרן גבורך מבשרה במאי הדק זה בין שלוש יומים ושלוש הלילס רק היוצא מנה בורי ושולה ובאד ההויל הזה פרסם גודל בכל אוילם שלו ידעו וכזה הם אוילם אז עד היום אין כזה דבר נכנס לדק תשעיימים לצאת חייץ הוא לא יעשו את זה אין כעשות ולא ידעדו בכל אוילם שיואי נהית לנו יואי ננובי הית לתוך הים שיוצר אליה משלחי שקודש בוחי שהוי דמעצמוי סועיני ויתוריני אל היום וישתק היום מעליכם ידעיני כי בשלי עשר הגודל הזה עליכם וגם צשיף, אלא מגזם את מרן גוח מיום וזה מרוז גם את הים כך עושיתי לו אצל היום היום עומד מזעפוי ונזדם השם דג גבול האויסי ושור בסוי כשלוי שיר ושלוי של איידנס וסליגן צבוי דודי בשף הביל ולוגן עדי פלץ אילב היי יוימה קמה יוסף איקה בשיקה וזוג אין מהלך וזוג דה אור לשמיים את הצוויתו מהלך קמה יוסף איקה בשיקה קודש ברוך היא שלח אותנו פה לשוק פה אין זאת מרוס נמד הנציץ הקדיש מזגיחים את זה כנם שוק אני לא יודע מה זה גם פייפה ותהי לב היי יוימה שקודש ברוך נתן לו את הכוח לחיות איתו ולבטל בצחרים מדי נמשיק אסך נציץ אז אוי אבו שף יגיד מה קטור יחם וכן הרוס נמד עם יויסף ונמשיק יויסף את קשר בוי וכן לי מאפיני נמשיק ולי מנבוי וכלומי מבטן שאול שבאת אליך אבו נמגרסת שאול יגשתה מיועין הנובי אנגבי תמצים בשפר
אלוקים אמרו אז בכי שהשם אלוקים אין עוד מלבדו. אם כן, לחיש כך חידיש, הוא עצמו, הוא עניין ומספר להם כל המאירה, כל הכל השמיצסים, מנע להם בשיים השם שישים ובצ'יבה, ויחזיר את החומה שבחיהם, אם לא יתאמין ונפח סלוח הבוניון, מי פס יוסי היינו של היוחד של זרז לעשות שיבה. אך שם אחלה גויים עושה שיבה. לא רואי בזה שם קיטריג על יסור, הקדוש ברוך הביא לנו כזה בבא כמו נינווה כמו ומפזר המסר, מה אנחנו לא חמל את שיבה. כל זה יהודה יוינו מקוינם. אם כן להוי אחד שום קוי ושל יוסי להוי מת קוי על זמן מי. את סוגשתים, סוגשתים. הוא שהיה מרחיס בקלף השמאי יסגה. לשבורך אבירים הוא לרד מתאים למטבק קצת, שבורך אבירים הוא לרד מתאים לסדח קצת, אני שכולה עם צפק. אם היה פריע דקדויס, אני גביס, אם צווייס נכנס גוריש, שואלים מה סלטו גלי, נאמן צרוס מדי. ספקים ככלום דף. אני ניקה קויבי של ביוסם שזה. ולו בכלל שאין שמקרתי גבירתו לקרתי על יסור מחם זה, שבבד אלוהי הקדש בורך אמר לי יסור מאז גולי, אבל את פרוכס מזה הוא יכול יסור חוסן בקשיב. אז הוא קטע בעצם בגבוי שמצורת כזה בשפן, אז נמח מאפס הקליין עם נס. וסגבי עם בשעה זה יד מאוז גם כמו מצרים, שנים זה עם הפרח הסיבות, הציבות. גינו אפס הקדנקה, זה בסלום. יענקל ויני זה בנו הקוטן ואייסר זה בנו הגודל ועל הגבוהים הוא מתאפור סקונדה שפטר זה שמרון הקוטן נאמר הוא תגן את הגודל על הקוטן ופנטזים הזו כתר זה האלטר מן שסליקטם בט זה משהו לא בסדר כלומר הייפטון זה מישנה זה סטורי נהיית עוד צירד, אז בכלל לא צירד. שאין כאן הקליין קינד, וזה גפלנו בטוב שטיין, עליק נבט, אוהו, אתה נחלוי. הרט ניש, אוהו, אתה רט נחלוי. אומר לי, ינקה וגוין, בואו הקוט, ינקה בי אז אל תגיד, ינקה די גרס לגלל סלווין, ואל תגיד פיניס לקוט, אל תגיד מהם פיש. שאין כאן אייסו בנוע גודל, אייסו בשום גלח שווין, שפס ניש, שפס טיוס, יענקה ויני לאי מייס, הקיים בשגוין הפינת המייס, אל צגוין פריש, אין בסלט ומשכת, אבל גם צד פריש, גם צד קיים, יענקה ויני לאי מייס, שום בחייים קריאה מייס, שם קריאה שום, בל דולף מגיב, המשכת החקיר, אפי ימדו את מויש, ויזו את מויש, משנות גר בפריסאי סימפל, שווי סיסו סימפל, אף דרב, איזו הגדרה, מה זה סימפה? מה זה סימפה? ההפך מעצמס. לא, מי את זה? מי בספק מן המרב, לרב בספק מדיר. מה זה סימפה? מה זה סימפה? מה זה סימפה? מה זה סימפה? יהיה זו צימפה, זה הגביס המצב. ציית בן המנט ונגביס מצב, תגיד תאוס מן המצע למרפר, תגיד תאוס מן המצב צעץ, המצב רחב, סגמין הסופיק, אין סימפה כתור את הספייקס, ולכים עושה עוד עם יושר, דוד אף זיין דה סימפה, תציאס פן אויז וחד מול קוימן, פלאס מכוש בורך דוד אף דה סימפה, פלאס מכוש בורך, אז לא יברעש השם, סבית נביס נרעש, גייט אבק דה סימפה, ואימא דה רעש גייט אבק, קים תלוז דה סימפה פנזי חלק. ואמן, אם זה מגוין אין די היילי גטייק, זה מגוין אין הסכון, אין גנצן, שמיז מי יחיה, מי יומי, אז מי תסכיל, מי בגעה, דה אלה זה אחלה. ומיילה מגיר גייט את הרוס, זקה בדין, מדימון, דה קרב, מדה לילב, מדו סישה אין הסימפה, דו סמיים וסמונה רוס גגן, מדה זכה קייט, מנעמי צל המערך, דו סימפה, רוס וסימפה, ואז ודמון הגדות הסימפה את השווה הרבות. שווה הסתרבות. ויש שווה סימפה. סימפה.
Schrage. Aber auch nicht so leicht, dass man noch um die Schmiede in der Sinn ja gewiss. Aber wenn du die Melanchen weiß, stellt man noch um die Schmiede in der Sinn ja gewiss. Mama,
Hakelai, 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 Hakelai,
Kis mamaya, im kozaya, hakeloya, hakeloy mechahalya, yovay oyer. Avi afal tisha, yes mamaya, im kozaya, hakeloya, hakeloy mechahalya, yovay Oh,
לאלון ניאר ויפרגיין אל מצורי ניאר שם שוב אני זוכר לאלון ניאר ויפרגיין אל מצורי ניאר שם שוב אני זוכר לאלון ניאר ויפרגיין אל מצורי ניאר שם שוב אני זוכר לאלון ניאר ויפרגיין אל מצורי ניאר מאַפֿר דאַ ליף, מאַפֿר דאַ ליף, שוין דעם דאָס צו געשאַט.
der Mensch aber kimmende Keilen zu bekimmen die Eures aus dem Schatten des Namen der Chluas Hashem Mach Kudosh. Steht beim Tim, wenn du schärfet der Schatten der Welt, den Beuhen Eulen müssen nach hier mit den schweren Keilen. Du bist ein schweres Keilen, der Eures sind ein größer von den Keilen. Ich sollte mich kennt er wegstellen nach der Welt, Ich mach das Schem ma chudosh, ma doch nur. Na va yimlach va yomaz va yimlach va yomaz asi gemorn va yimlach hadar. Hadar mo ya shamayim, ata al srigim zu beshefer. Das ist bschach Schem ma chudosh. Und der Badish ruf am Ensch hat etlich umul und tu, gib mir dem Aran am Achshur auf dem Mar. Etlich umul und tu, gib mir dem Aran, also der Herrn, Im Sinne von Maa, so können wir kabel sein, nahe Eure, wenn wir das tun. Weil ein Mensch spürt sich nicht gut. Spürt sich, er wird ihm eng, er wird ihm aufgeregt. Er hat nicht den Meuchel, weil er wissen, dass er nur der Farbe, weil du die Däufe, die Fiskeli, geh mal heranzugehen. Wie kannst du geh mal herangehen in den Beuchel? Lungen, doch dem, der Gist, im Sinne von Maa. Doch dem kann man herangehen, der Fall jüdische Kinder gehen heran, die Sieken, wenn sie sich noch nie. Kimmen sie zum Daas, dachte ich, ich einige da ist. Ich dachte, ich brauche die Mäuze, ich habe einen Artikel, die sind nicht gar mit Style, verkehrt, der Herz im Schäfer, das Kimmen von Kamerun Artikel. Scheinke in der Goy, man kann nicht, ich gebe kein Achnur, man kann nicht, ich gebe kein Schiffen, man kann nicht, ich gebe kein Maas, und meine ist beachten, verkehrt, so was auch ein Weitigamt läuft, das ist der Abur nicht mehr zu der Pfadisch, Der Bakiwe nicht mit Beschulem, Jutsi Beschulem hat gehad im Kinnah von Maa die erste 14 Uhr, muss mit dem Geracht. Das ist aber nicht der... Das war Samen, das ist Pshad, wir mucken sie bei der Tshiva, um ein zu dicken im Meer, ich kann ihn nahmen. Aber die Tshiva kämen er anlosen, als wenn ich immer kommen will, das kann Zeit, die kämen dort nicht anlosen, auf uns. Weil der Tshiva, wenn wir lassen, als wenn ich immer kommen will, weiß, dass er nicht schaust, das ist alles in den Beuhe gelungen. Scheint in dem Zadig, kämen ihm dort nicht daran los, wir kommen dort daran, los uns doch etwas, er leckt ihn für sich allein. Über Meile dürfst du dich Sekunde mal anzulassen. Guck dir du im Tuch, weil ich mir ein Beiß. Und ich brauche ich. Hier ist mein Meiter, der komische Jüchel, der Kabel hat tut. Der Chef will geben. Schaut, du kannst es mit Kabel sein. Bald schiebe. Liebe, ich will bei euch, der bald schiebe. Er sagt nicht mehr, der Balschive ist ein Kuten, der Soch, der Schuchen. Und Nigra, du sagst nur, der Ika, der Schive. Da sagt einer, kämen wir mal an, kämen wir mal an, und wir sollen auf die Plätze. Das ist auf uns. Schlau Juba, deine Seele, dein Geist, kann ich schieben. Ich kicke mit sich an Geist, und sie steht bei einer Schive, bei Sura, der Malte, bei Sura. Du bist der Meinung, ich bin abkinnig von Balschive, Der heute ist Tshiva le Jochen, weil der Mädchen ist gereiht, der Anzigen am Kinder von Bal Tshiva, als Gedei, so kann er rein, als er noch ein Mäkäumis und du mit Mädchen zu, Chai, Mikhaim. Er kann leben mit Mikhaim, Achaim, aber er bleibt Chaim. Der Abu ist nicht, dass er der Pfad ist, von nun käme zum Chai, Achaim, aber es ist geblieben Chaim. Nur der Bakiwa nicht ist beschrieben, Jusuf Schum. Der Einzige ist gewinn Chai. Wir gewinn Chaim, Es ist so wie der Melech, das zieht mit dem Hand im Kuhl, dem Tillen, an jeder Kappt und dem Tillen. Kann er angehen mit einem Meizak, Kruziko, kann er ziehen mit dem Panuni beim Mecho, kann er ziehen mit dem Heim. Meile Kach, Juchel, Balchive, Lamed, Bemukim, die Zedikin, Gemir, Einjechoin, Lamed, schon, Fabus, die Balkochom, die Zegunisch, helfen, Jelem, Gavis, Joise, mit Balchive. Weil der Zadig hat sich gekommen zu Sardana Balgave, so meint es mir sicken, das mal anzulassen. Denkt du, im Jöse um der Trine, Asa, der Platz, der Marai und der Tshive, keime bei Hai Alme, Zadig im Gemirren lässt mir die Schiele keime, bei Zadig im Gemirren lässt mir dort nicht daran. Beginn die Innen, Kreiven, der Malke, Jesir, Mekile, was heißt denn der Nenste, zum Melech, Innen Maschalai Reise de Liebe Yesir e Bechayle Sagiv. Look at the Rishon hat gesucht von Sinn, von Abduvid Moshe, von Eisenbahn in Tschernobyl. Also look at Abduvid Moshe, und da, hier muss er nach München schon mehr, der Rishon im Medan, schwer der Tschernobyl, dass er da schwer der Tschernobyl, der Mann sich jeden und nicht von ihm.
mir vergesst mich aber nicht von solchen, das ist ein Abgeminnen. Aber Ziva weiß doch, dass nach der Tisse nicht die Summe, der weiß noch heute nicht die Summe. Er kann sich nicht erlauben, aber nicht zu vergessen, die Schäfer, weil damals wird er gar verbrennt. Der Zadig hat eine Mitzwe, Schäfer, Mitzwe, Smidie, mit das auf dem Mann, in jedem Schäfer. Wir können normalerweise da, Rebbe, so den Mann zu können, der Schäfer, jedem nicht. Aber ich kann mich nicht erlauben, aber nicht zu vergessen, der Schäfer. Beginnen, Maschken allein. Da, Mastig, Legoide, Malusen, Pavus. אך נו איך השיבה לפני הבוי אליך, צדיק הגומה לא יקנה. ויג בלבוב בין לבין עצמי שמאוי לאום לא יחוטו. וחרו שאתה נאשל את הבבוב צווי שנכן שם. ועוד שיבה אמיתי לבוב אי נשבה בקיר בוי, ואוי שרוץ נלב, הוי אל יוי שמשה צדיק. ועבור זוקת, וכדאי כן אמם שחזן, אור אליין עשך מדבר לצ'יבס, מפני שהם נחלום הם הרבה, לפי רוב כלימוסם יכני וישיבי וידפקי בקוינו. שאין כאן הצדיק שאין ליבו נכנה כל כך, לפי שצדיק ידוע סכונה, ונקטור חוי וסבובס. הומה קצס החסידם לתלמידו, אילי להוי לכם אבוינס, וייסי מפחד עליכם ממה שגודל מן אבוינס. אומר לי, מה גודל מן אבוינס? סדגוויד, סדגוויז, ואבס השם כל דבר עליי, בין כפר אבא פלבלין, שיפליס בתכלס השיפליס לגמרי, אי אפשר. רק מי שחוט על פופונם אי זה חטא. זה גור? זה גור. אל תדאג, זה ספר שלו. זה איננה מנדיק? זה של פיל לבד, אבל זה לא יודע, זה איננה מנדיק. גידל גמחת כגל הכר, אני גאה. שמידו תדאג, אני חושב לרגע. ואיזה גמחת? גידלה. גידלה. Ich habe gerade eine Bewegung. Ich habe gerade eine Bewegung.
מוישה פויגל, תעביר הלאה. Juggling. Yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yeah.
אז אם עם השם אויסו שמען רוס, אויסו שמען רוס, אורן קודם טוי ובואי, שפייצו את השמען רוס. גם כבין נפשתם הידה טוי ובואי, זה שמע, זה גיב דחנו, זה גיב נמח. ייד, אייקד, ייד גאית אופה חוכמה. חוכמה במנש, זה רעם, רצת ממנש, זה שמע, זה רגליים, זה חוכמה עליון. The man that the whole habit is in the Praga, the whole habit is in Yisroel, Yisroel is near Oish. The Chochme van hem, the ganzen Oish, the Dan Or, the Kine van Eike, the Dan, the ganzen Zad, the Yis Hashem, the Neib Yisroel, Nish Bein Rach, the Maxid, the Toi Makol, Yisroel, Oma. Oh, my God.
Ja,
Yeah.
Thank you.